שנייה נהג, אני רק מוציא את הכרטיס האלקטרוני. טוב, אולי יש לי מזומן. תגיד, איך עשית את כן, זה. פשוט שילמת עם זה? לא צריך להזין מספר קו או מקום או משהו? אבל אם אתה רוצה לקנות כרטיסייה או חופשי חודשי, זה גם עובד הבנתי. אז איך אמרת שקוראים לה?